ירושלים 22 ובבאר שבע עד 28 מעלות. בחסות ארקיע, שני לילות כולל טיסות בסוף השבוע במלכת שווה אילת, רק ב-999 שקלים לאדם. ארקיע. את החדשות מביא לשידור עומר פרימט, ועד כאן מחדשות ויינט. קהל נכבד, גבירותיי ורבותיי, מאזינות ומאזינים יקרים, אשר מאולפני רדיו חיפה, קבלו אותו מספר 20 הקפטן, יניב קטן! צהריים טובים, קטן משתיים, יום חמישי בשבוע, שעה 2 ועוד 4 דקות, כאן מולפני רדיו חיפה, מה שלומכם חברים? שבת הקרובה, פועל חיפה תשחק בסמי עופר מול קריית שמונה בשעה 3 בצהריים. מכבי חיפה תצא למשחק חוץ, קשה מאוד, נגד הפועל תל אביב. בעבר משחק הזה היה סוג של משחק אליפות, אבל זה עדיין מבחינתי ולדעתי משחק עונה. בהמשך התוכנית התארח פה אלכס חזנוב, אחד מקרובי נינג'ה ישראל, חיפאי משלנו, ניתן לו את הכבוד, נדבר איתו קצת על הקריירה שלו, על כל מה שהוא עושה. לכל מי שרוצה להיות לשידור 0526-250-250, אנחנו פה לכל שאלה. אלן עמית לוי, אלן בן פורט, מה נשמע? מה נשמע? צהריים טובים. צהריים טובים. מה שלומכם חברים? אנחנו, אתמול העלית פה את שלומי לשידור, שלומי שמסתובב בעולם ורואה משחקי כדורגל שאנחנו רק יכולים לחלום עליהם, בטח בתדירות הזו, והוא אומר שהוא מקנח את כל המסע שלו במשחק גביע הליגה של ליברפול נגד ארסנל, ווואלה, הרוויח חתיכת משחק אתמול. עשרה שערים, 5-5, פנדלים, טירוף. אגב, באנפילד בשנים האחרונות, אתה יודע, מאז שקלופ הגיע, ובכלל, יש לא מעט מהפכים ולא מעט דרמות ולא מעט... זה היו, אגב, הרכבים משניים. מאוד צעיר, מאוד משני, כבר עלו כל מיני, אתה יודע, כל מיני ממים באנגליה הבוקר, וכבר אתמול בלילה, תמונות של ככה ילדים של בית ספר יסודי, כאילו ניצחו את ארסנל, אבל כן. אבל עדיין, אתה יודע, גם שעולים הילדים האלה, ואתה רואה את המשחק, איזה משחק? קצב של בוגרים, שמעת משחק של בוגרים, הכל נראה אותו דבר. אחד משמעית. פרצופים אחרים. אתה גם רואה ככה במשחקים האלה, בהזדמנות האלה, מה זה DNA של מועדון. וזה לא משנה, כמו שאתה אומר, אם זו הקבוצה הבוגרת, או אם זה חבר'ה צעירים בני 18, 19. אגב, המגרש מפוצץ כרגיל. כמובן, גם שיחקו אוריגי. מפעל מאוד משני, מפעל שהרבה מאמנים, פרגי לפני שנים אמר, הודיע מראש שיונייטד מוותרת על המפעל. גם קלופ, אם אני לא טועה, אחרי המשחק אמר שהוא שוקל אולי לוותר על המפעל. יש איזה טורניר לגביע העולם למועדונים, משהו כזה, אל תפוס אותי בשם של הטורניר, אבל קלופ אמר, אנחנו עלינו, עכשיו מי שצריך שישבור את הראש עם התאריכים, כי זה עכשיו מתנגש להם עם השלב הבא בגביע. תראה, זה פסיכי לחלוטין, יש להם כל כך הרבה משחקים בתקופה כל כך קצרה, זה קשה. מטורף. למרות שהסגל גדול, זה לא קל בכלל. צד שני, הזדמנות טובה להריץ את הילדים האלה, אתה יודע. ואגב, שם, להבדיל מפה אולי, כל משחק הוא משחק. אין משחק קל, בית, חוץ, לא משנה, גם נגד המקום האחרון. אני חושב שזו הליגה היחידה בעולם, שלא משנה לאן אתה הולך, הכל פתוח, אתה ממש. פתוח. אני גם עודף את הפורמט של הגביע הזה, 90 דקות, טקו, טק, פנדלים. לא מבזבזים זמן עכשיו הערכה וכדורים לרוחב. הערכה מעייפת הזאת. בטח. פנדלים טענו. בן, מה חדש? טוב, אז דיברנו פה לא מעט על זה שאין יושב ראש להתאחדות כמה וכמה חודשים, ואתמול התבשרנו שאורן חסון, בדיוק בשעה טובה, מונה ליושב ראש ההתאחדות, מי שהיה יושב ראש המנהלת הליגה, אנחנו יודעים שעשה שם עבודה לא רעה. בוא נאחל לו בהצלחה. בדיוק. שהוא תפקיד מאוד מאוד חשוב. בוא נראה איך הוא יעשה אותו. ומעניין ממה הוא יתחיל. אגב, ממה שאני שמעתי, מדובר בבחור מאוד מוצלח, בחור מאוד מבריק, מאוד חד, לא פרייר, אתה יודע, נכנס לדקויות. בוא נראה עד כמה באמת הוא ישנה פה את הכדורגל. נתנו לו את המפתחות, באמת עכשיו... אני לא יודע אבל עד כמה הוא בקיא בעניינים המקצועיים של הכדורגל הישראלי, עד כמה באמת הוא מבין תכלס בכדורגל, כי בניהול וכל מה שהם מסביב, אני מבין שהוא מבריק. שאלה עד כמה באמת, אתם יודעים, בקטע המקצועי, במה שצריך שנות באמת. השאלה כמה יושב ראש התאחדות, אני גם חצי שואל אותך, צריך להבין. או לשים לאדון אנשים שמבינים. אוקיי, לא הבנת? אז בזמנו עופר עיני, אם אני לא טועה, רציתי את חיים רביבו וחיים לא הסתדר לו, אני הייתי לוקח סתם את ברקוביץ'. שכחתי על ברקוביץ'. יכול להיות. תגיד לו, בוא, אני מנהל פה את ההצגה מאחורי הקלעים בעניין הניהולי, בוא תנהל את העניין המקצועי.
יעשה טוב אם זה יקרה, אם באמת זה המצב. זה טוב, זה מבורך, הלוואי יקרה דבר כזה. טוב, חברים, בואו נתקדם, תשארו פה איתי, אלן דורון, בן דור, צהריים טובים, מה שלומך, דורון? אלן, יניב, בסדר גמור, חברים, מה קורה? בסדר גמור, דורון, יום שבת, הפועל חיפה, תפגוש את קריית שמונה בשעה 3 בצהריים בסמי עופר, הפועל חיפה קיימה מסיבת עיתונאים בשעה 12, היית במסיבת עיתונאים? ראשית לא הייתי, אבל לפני המסיבת עיתונאים, יניב, תן לי קודם כל כמה מילים לגבי המשחק שלך במשחק השלום. תקשיב, אתה פרייר, אתה יודע למה אתה פרייר? כי יכלת לשחק לפחות עוד שנה, שנתיים, שלוש, וגם היום לשחק אפילו בליגה הלאומית. ראיתי את התנועה שלך, אותה תנועה, את הריצה, אותה ריצה. אז אולי לא מהיר כמו שהיית, אף פעם לא היית מהיר בצורה בלתי רגילה, אבל שחקן, בלה, הגול שלך זה גול קלאסי. דורון, אבל תן לי להגיד לך משהו. בוא, תן לי להגיד לך משהו, דורון. תשמע, אני כל הזמן אומר, מה זה מכבי חיפה בשבילי ואיזה אהבה יש לי למועדון ולמקום הזה. ביום שיאנקה לשחר קרא לי ואמר לי, קטן, לא בבית ספרנו יותר, אני לא יכול לשחק במקום אחר, זה לא עניין אותי. ידעתי שאני יכול לתת יותר. למה בכל פעם שאני מדבר על מכבי חיפה ורוצה לי לא לדבר איתך לא מעט על זה, על עניין הפרישה ועניין הסוף? כי ברגע שאתה יודע שיכולת לתת יותר ופשוט לא נתנו לך, אז זה בהרבה יותר כואב ומאכזב. וברגע שהבנתי שמכבי חיפה פתחה את הדלת ואמרה לי, צא מפה, הולך מכאן. אז זהו, אז סיימתי. לא עניין אותי. יכולתי לשחק בעוד קבוצות, קיבלתי הצעות מעוד קבוצות. זה בכלל לא עניין אותי, דורון. אבל לא בוכים. שמע, אני אומר לך, ממה שראיתי, חבל הזמן. דורון, תקשיב, שאני סיימתי במכבי חיפה. היו אנשים פתחו שמפניות, אבל עזוב, די, אל תיקחתי לשם. אני חבל, אבל תראה, אני כל בסדר. עזבת את מכבי חיפה וזה, אבל אתה יודע, בשביל ההנאה שלך, אתה יכול לשחק בשקט. בוא, יש לי קבוצה. הדלת לנווה שנה פתוחה. כן. זו השורה התחתונה. אני מביא למשחק אחד שלי. אני יכול להגיד לך שאצל דורון בן דור, לא משנה לנו, הוא ילך, תמיד הדלת שלי פתוחה. אצלו. אגב, זה הדדי. דורון, תודה. אני מעריך את זה. תודה, תודה. תודה רבה. תודה רבה, דורון. זה היה מטורף לראות אותך. תודה, דורון. גם בקקה בצד השני. היה מדהים. כן, קקה בצד השני. שמה, הוא יכול לשחק בשקט בליגת העל. מה? ליגת העל בחד משמעית. מה זה? תקשיב. ללא ספק. היה ערב ממש מיוחד ומכבד, והיה על הכיפה. דורון, אני רוצה לעבור איתך לפועל חיפה, קיימו מסיבת עיתונאים בשעה 12, איך היה? כן, ראשית, אין ספק שבפועל חיפה דרוכים מאוד לקראת קריית שמונה, מכיוון שקריית שמונה באה במומנטום אחרי ניצחון האחרון שלה, כמובן במקום ברפואה, אבל גם הפועל חיפה מגיעה במומנטום אחרי ניצחון מצוין ומפועל תל אביב. גם שיחקו מצוין, דרך אגב, נגד הפועל תל אביב, מצוין. כן, אבל כאשר יש לך שלושה בלמים, אפילו שבלם השלישי פצוע, שים לב טוב, אנחנו מדברים על בנואה במוחק, ועל ניקולה גולן הפצוע, ויש לך כמובן את גיא משפטי שהוא פצוע כבר הרבה זמן. אז יש שלושה בלמים, ואז עוצר בעצם תמרים ועשים את צער בלית קפילוטו. זה היה, זה הלך דווקא, זה עבד במשחק מול הפרטי בשלב מסוים. דורון, אתה יודע, זה טוב לנו לדבר על זה, אבל אם חיים סיבס אני אצליח את המשחק הבא, תירוצים האלה, אתה יודע איפה הוא יכול לקחת אותם? לזכותו של חיים, במסיבת עיתונאים, ממה שראיתי, באמת הוא לא תירץ, הוא צריך לשחק עם מה שיש לו. גל הראל, אני שמח מאוד שהוא חוזר להרכב, כי אני חושב שגל הראל בהחלט שחקן שצריך בתוך המגרש. אתה יודע, זה כמוני, שחקנים כמוך. חד משמעית, חייב להיות במגרש. הערך מוסף שלכם הוא ערך מוסף אדיר, ומאמן שלא מבין את זה, גם אם היכולת לפעמים פחות טובה, לא יודעת, אבל הנשמה, הלב, אצלך זה ירוק. כן, אבל בעניין של היכולת, אני חושב שגל הראל, גם מבחינת יכולת, וגם מבחינת מה שהוא מביא מהשאר ומסביב, חייב להיות על הדשא, זה לוקסוס גדול מדי להושיב אותו בחוץ. לגמרי, אבל להחזיר אותו לכושר, זה לא משחק כן, משחק לא. נכון. להחזיר אותו, זה רצף של משחקים, וגל הראל הוכיח כבר גם בתקופה של קלינגר, שיש לו מה לתרום והוא יתרום, ואני חושב שבאמת, העובדה שאתה יודע, אני מאוד אהבתי את האקט הזה, שגל ויתר לעדן על הפנדל הראשון במשחק הקודם, ועדן ויתר לו. יש ביניהם כבר חברות של שנים, אתה יודע, כל אחד מהם רצה להכניס את השני לעניינים, וזה יצא בסופו של דבר כמו שצריך. כן, והפועל חיפה, עם אותו הרכב למעשה, אין איזה מיר, אמנם קצת יש לו כאבי גב, הבנתי, באימון של היום יש לו טיפה כאבי גב, ובסדר, אבל צריכים לעשות את זה. קווין טפוקו, אין ספק שאנחנו מבינים שבינואר לא ימשיך. דורון, אתה מההתחלה לא יכולת לסבול איך שהוא מתנהל. לא יכול לראות את הספק. קלטת את זה בול אחרי יומיים. אני, אתה יודע, אני רואה דברים לפעמים. לא, אני זוכר, אחרי שבוע של אימונים כבר אמרת לי, קטן, זה נפילה. אני גם על וילדסקוט במכבי, איך שראיתי את החימום בפעם הראשונה שהיה בספסל שהוא התחמם, אמרתי משהו אצלו מסתדר לי בחימום לא חד, ותקשיב, אני רואה את זה כל משחק, אתה יודע, והיו ביקורות על מרקולם, הוא לא נותן לו, תמיד מי שלא נמשחק תמיד הוא חסר, ותמיד הביקורות לכן רואים את זה היום, וחבל, וילדסקוט צריך להיות יותר חד, הוא שחקן, אבל צריך להיות יותר חד, זה ייקח קצת זמן. יואב עדיין פה? יואב בוודאי, יואב פה, סך הכל תשמע, יואב. תגיד, הוא מגיע לאימונים שהוא בארץ? מה הוא עושה שהוא בארץ? מה זה? הוא מגיע לאימונים שהוא בארץ?
בוודאי, הוא מגיע לבוא, הוא נכנס לדשא. הוא כמו מנהל מקצועי, נכנס לדשא. בחייה דורון, הוא עולה לדשא? זה הבעלים היחיד, היחיד בארץ, אני חושב שבאימונים, מרשה לעצמו להיכנס לתוך המגרש לדשא. מה אתה אומר? ומה הוא עושה לדשא? הוא סתם טייל על הדשא? מה הוא מדבר עם שחקנים, עם חיים? אני מדבר, נגיד אם זה קראת סוף אימון, יש בעיתות או דברים כאלה, הוא נכנס, הוא מסתכל, הוא מקרוב. מה נשמע, אני לא רואה באיזה משהו כל כך פגום, זה, אתה יודע, בסדר. לא, גם אני לא, אין לי בהם, אין לי בהם. מה עוד שהוא בא לתקופה קצרה, אתה יודע, בא לאיזה חודש, בא, רואה, מסתכל, הוא סך הכל עושה להם כל מיני פעולות חברה, אתמול עשו ארוחת צהריים, לפני כן עשו... מה זה ארוחת צהריים? אין להם בקבוע ארוחת צהריים? כאילו, מה זה היה במיוחד בגלל שיואב הגיע? מה זה ארוחת צהריים? אין לנו לקח אותם? קודם כשהוא מגיע, קודם כל יואב אוהב לאכול, באיך אתה שאת... שיאכיל את השחקנים שלו, זה לא פחות חשוב. מה, הוא אוכל לבד? הם מכינים, צריך לעשות את ההפרדה, תראה, לפני המשחק מול הפועל תל אביב, הוא לקח אותם לבאולינג, וזה יפה מאוד, הדברים האלה לפעמים... אולי נס זמיר יפצע בבאולינג? כואב לו אגב, לא? כואב לו אגב, תתקשר לנס זמיר, תגיד לו שאני הייתי עושה לפני כל משחק 60 זריקות באגב ומשחק. אתה יכול לחייג אליו? אני מאמין שאני מאמין שנס לשחק. הוא יפתח בעצם עם אותו חלק קדמי, שזה כולל את עדן, נס זמיר, אלמוג בוזגלו שנאלצו להחליף אותו שם בגלל ההרחקה של בן ואבא. בסך הכל צריך לזכור דבר אחד, קריית שמונה קבוצה מאוד מסוכנת. באמת שכמו שסילבס אמר היום במסיבת עיתונאים, המיקום שלה לא תואם. אגב, גם כשדגו הפסיד משחקים הוא שחק טוב. נכון, נכון מאוד, ולכן שגובי רופו הוא מאזן של המאמנים האלה שיודע להחדיר בשחקנים של מוטיבציה, משחק לא קשה, האגפים שלהם מאוד מסוכנים, של קריית שמונה, והפועל חיפה חייבת להיות זהירה מאוד, תשמע, אם הם ינצחו הפועל חיפה, אין ספק שמבחינתם זה יהיה פנטסטי, ואני מקווה מאוד שכן. בוא נראה. דורון, יום שני, זה עדיין מוקדם, אבל אנחנו רוצים קצת קשקש על מכבי חיפה. אתה יודע, לא מוקדם, אני חושב שכל יום שעובר במכבי חיפה זה עולם ומלוא, מכיוון שבמכבי חיפה נמצאים במומנטום כל כך חיובי אחרי הניצחון האחרון, ואין ספק שאנחנו רואים כבר, אתה יודע, כבר מתחיל, יש מסיבת עיתונאים באות אותו בשעה 3, ובאמת אני, במסיבת עיתונאים הזאת אני חייב גם לשאול את מרקו כמה שאלות גם לגבי ההתנאה, איך הוא באמת רואה לפעמים את השריקות מהצד של חלק מהקהל, אתה יודע, לגבי חילופים. היום למשל ראיתי בסופר, ראיתי בקירת אליעזר, איזה מישהי שואלת אותי, תרון, תגידי, אתה מחזיק ממרקו שהוא יכול להוביל אותנו? ואתה יודע, התחושה, ואמרתי לה, כן, אמרתי לה, בוודאי שכן, התחושה הזאת היא שזה מחלחל בקרב הקהל, שמרקו לא מספיק יכול להוביל את הקבוצה לדעת. תראה, אני מדי יום, אני חייב לשתף אתכם את המאזינים, שואלים אותי את השאלה הזו. ואני מאמין במרקו, אני חושב שהוא כן יכול להוביל את מכבי חיפה. אני גם שואל את כל אותם אנשים, אתה יודע, בשבע, שמונה שנים האחרונות הסתובבו פה כל כך הרבה מאמנים, במסיבות עיתונאים, והולנדים, והלך, ורוטן, וקרלסן, ומולנסטן, ואימא שלהם, והאחות שלהם. ותראה מה קרה בסופו של דבר, והוציאו מיליוני יורו, הם הוציאו, ומיליוני מסיבות עיתונאים, וכולם ברחו ושאירו את הדברים בידיים שלהם. בא מרקו בשקט ובצניעות, והם נכנסים לו לחיים. אז כאילו, מה עוד רוצים? כאילו, מה מחפשים? מה? וזה מה מחפשים? ופה אני חושב שיש טיפ, קצת עושים טיפה ולמרקו. נכון שיכול, לפעמים שאתה לפעמים מאוד מאוד, אתה לא אוהב אותם, ואתה יודע, גם אני לא אהבתי את זה שהוא לא הכניס את שרי מול מכבי. אבל תראה, דורון, זה לגיטימי לחלוטין לדבר על חילוף ספציפי כזה או אחר, גם לי יש לא מעט ביקורת, ואפילו נכון. הרבה ביקורת על הרבה דברים שמרקו עושה בניהול המשחק שלו, זה בסדר, אבל זה שתי דברים שונים, בין לחשוב אם הוא כן יכול להיות הפיגורה להוביל את מכבי חיפה, לבין להתווכח על חילוף כזה או אחר, זה בסדר. בדיוק, שאני שם, אמרתי לאותה גברת, שאני שם במשקל מה מרקו עשה, החיוב והמינוס, אין ספק שהחיוב עולה הרבה יותר מהמינוס, וגם אם יש חילוף כזה או אחר, הוא עדיין מוביל את מכבי חיפה לפסגת... תמיד יש מה לשפר, תמיד. תמיד יש מה לשפר, אז נכון, החילוף לא, מה לעשות, חילוף כזה או אחר לא... אבל גם מרקו, לשמחתי, גם מרקו יודע לתקן. זאת אומרת, כשהיה בזמנות הקשנות הזאת על שלושה בלמים, הוא תיקן אחר כך. אז בסדר, הוא רואה את הביקורת של הקהל, הוא שומע את הביקורת של הפרשנים, הוא... תראה, בסופו של דבר, כל מאמן וגם מרקו בלבול זה בטוח ייבחן על פי מבחן התוצאה. כל עוד יש תוצאות, יהיה למרקו בהרבה יותר קל להתנהל ולתקן את הדברים הפחות טובים. כשאין תוצאות ואין ניצחונות. אנחנו לא רואים, אתה יודע, וואו, כן, אבל דורון, אני שואל אותך שאלה, מתי השתגעו פה? לא רק פה, בכדורגל הישראלי בכלל. כאילו, מה, אני לא חושב שגם מרקו יושב בספסל או בבית או לא יודע איפה הוא מגיע לכפר גלים ומצפה שירימו אותו על הכתפיים. חיים של מאמן כדורגל, סלח לי על הביטוי, אני שמע חריף, זה חיים חרה. אין מה לעשות. אני ואין לי בעיה מה שאתה אומר לאורך כל השבוע, ביקורת של קהל זה לגיטימית, זה משלמים כסף כדי לבקר. מרקו בלבול לדעתי לא מגיע כל משחק ומצפה שירים אותו לכתפיים, זה גם לא יקרה. אם הוא מצפה אז הוא במקצוע לא נכון, זה לא יקרה. מסכים איתך, אני עדיין כבן אדם לבן אדם כרגע, מעניין זה לדעת מה עובר עליו, כי זה בטוח מחלחל. שאל אותו. תגידו על מרקו הכל, אבי איש, לא יודע, אבל בטוח שזה עושה לו... אין דבר כזה, אף אחד לא אוהב לשמוע את השריקות בוז, ואף אחד לא אוהב לשמוע ביקורות, אבל הוא חייב להיות חזק, תראה להיות מאמן כדורגל דורון זה יום ונורא.
לגמרי אני מסכים איתך, לחלוטין. עכשיו בואו נעשה מכה מה היה במכה כן, שחר במהלך הימים כן, האחרונים, כן. כמובן שיאנקלה שחר, אגב, הוא הגיע למשחק נערים של הדרבי של הנערים בקירת חיים, אין לי מושג איפה הוא שם ישב, יואב קץ אמר לי שהוא לא ידע בכלל שהוא מגיע, הם לא היה מקבל אותו יפה וכו'. אני חושב שחבל שהם לא תיאמו ביניהם, כי בדרך כלל גם שחר מקבל תמיד את יואב יפה, אוקיי. אבל לא משנה, הוא הלך לפני... הוא הגיע ספונטני אני חושב, זה לא היה מתואם, לא? לא יודע, יכול להיות ספונטני. יצחו 5-0 מכבי, נכון? לא יודע, גם את התוצאה, אני יודע שהוא הלך למשחק נערים, ולפני כן הוא הגיע לבוגרים, ועשה ככה לדרך באמת אספה, והחמיא להם, אוקיי. ואמר, אתם הולכים ומשחקים. אני אוהב שהוא בא, אתה יודע, שאני הייתי שחקן, הייתי מאוד מאוד אהבתי את העניין הזה, שהוא מגיע עם עוזי מור לכפר גלים. מאוד אהבתי. וזה מעניין, דווקא, אתה יודע, כשלא הלך, בשמונה שנים האחרונות, אני חושב שהוא היה מגיע פעם, והיום הוא מגיע יותר. תדירות כבר, זאת אומרת, גם ינקלה שחר מבין שקורה פה משהו טוב במועדון שלו. אתה יודע, קורה משהו טוב, ולכן גם אני רואה את הכיף הזה, והיה איתם באיזה סרט לפני איזה שבועיים, אם אני לא טועה, בעיר הסרטים, יפה מאוד. אז זה בסדר, הוא בא ודיבר איתם. אין ספק שאם אני רוצה, אתה יודע, לגעת בזה נקודה, זה רמי גרשון שקצת כואבת לכולנו, רמי גרשון שהביאו אותו בכל תרועה, 500,000 יורו וכל, אתמול עוד פעם נוטש את האימונים בשל כאבים בשחרי הבטן, צריך לזכור, דבר אחד שהוא רק חזר בראשית השבוע. שמעתי דבר כזה בשום מקום בעולם. כל כך הרבה זמן, שרירי בטן, מה זה? בואנה, אני הסרקתי כדורגל, אני עד עכשיו כואבים לשרירי בטן, זה חלק מהסיפור, זה חלק מהעניין, אבל מה יש לו בשרירי בטן, מה? דלקת, דלקת שם, אבל זה נמשך בלי הפסקה. אין דבר כזה דלקת, מה זה, משחקים עם דלקת. לוקחים 3-4 וולטרן, משחקים עם דלקת, הכל בסדר. אז כנראה שאצל רמי זה משפיע, ועובדה שהוא נתן אימון אתמול. וצריך לזכור שהוא רק חזר אחרי 3 חודשים מנותו, שהוא לא שיחק. אגב, הוא פתח טוב טעונה. נכון. הוא פתח טוב טעונה, וכולנו אמרנו, הנה, בא עכשיו רמי גרשון שונה, ושנה שעברה אנחנו זוכים עם האצבע, ולפני כן. כן. משהו פה, משהו פה לא מתחבר, וזה רמי גרשון שצריך לזכור, ובאמת... מה, זה עצוב גם בשביל מכבי חיפה, גם בשביל רמי גרשון. לגמרי, וזה שחקן לא זול לחלוטין, ואתה יודע בדיוק ששחקן כזה שהיה אמור פה לשדרג, ואני זוכר בכל תרוע כולנו היינו בטוחים, חבל, כי הוא בן אדם מקסים, אבל אם אני מסתכל באמת על ההרכב, אז פחות או יותר אותו הרכב אמור לעלות גם במשחק הקרוב, להוציא את ההתלבטות כמובן למעלה, וולדסחוט סלש אוואד סלש ירדן שואה שמשווע לחזור ולשחק. אני עדיין אומר, אני מקווה שמרקו ימצא את המקום לפוקס, כי ממה שאני שומע מהשחקנים פעם אחר פעם, מדובר ברודוויילר אחד שהוא... מכבי חיפה צריכה רודוויילר באמצע, והוא בסופו של דבר ישחק, מי שטוב משחק. מרקו בלבול רוצה להצליח. בדיוק, ואל תשכח שעוד מעט, אותו המשחקים הקשים באמת, כולל הפועל תל אביב, שאני לא מזלזל בהם. זה קשה מאוד. תראה, אני ראיתי את הפועל תל אביב נגד הפועל חיפה, קבוצה רעה, קבוצה גרועה, אבל הם מגיעים לבלומפילד, אני חושב שהמאמן ניסו אביטן, אם הוא לא מצליח את המשחק הזה, הוא הולך הביתה, הם יבואו בטירוף, הם יבואו כמו משוגעים למשחק הזה. לגמרי, אני מסכים איתכם, יבואו פה, אתה יודע, זה מכות במשחק הזה, יהיה פה מכות. ברור, זה משחק שמנצחים אותו במכות. בדיוק, וזה הפועל תל אביב יבוא ומכבי... צריך לבוא במכות, לתת לשרי את הכדור שעושה את ההבדל והכל בסדר. מסכים איתך לחלוטין, זה מה שמכבי צריכה לעשות, ואז... אז אתה יודע מה, אז אולי עדיף לפתוח עם פוקס ונטה שיתנו מכות באמצע? אז זה מה שאני הייתי עושה. הוא אומר לך אמיתי, זה מה שאני הייתי עושה, חד משמעית. אולי צריך לעשות כך. במכות. אתה לא יכול את העדינות הזאת באמצע. לא. אתה לא יכול, תשמע, עם כל הכבוד לניצחון מול כפר סבא, עצם... כן, אבל כך בחשבון שמכבי חיפה היא סופר התקפית. גם שאתה משחק עם חזיזה וגם שאתה משחק עם אשכנזי, שניהם מאוד התקפיים, נטע לוי נשאר לבד באמצע, ונטע לוי, שאני מאוד אוהב אותו, הוא לא בלוק, הוא לא איזה רוטוויילר, אתה מבין? והוא לבד. אז מכבי חיפה התקפית, וזה לא פשוט. צריך להסתכל היום של מחרת, מה הכוונה? ביתר ירושלים עוד מעט. שבוע אחר כך שזה יהיה סופר משחק. יום ראשון. כבר אתה יכול להכין את התבנית. עכשיו, אם אתה מצליח את הפועל תל אביב, אתה תראה פה 30,000 מול ביתר. הולכת להיות חגיגה אמיתית, ואתה צריך פה כבר את היצוקה. אני רוצה לראות קבוצה שיצוקה טוב. אני מצפה ממכבי חיפה, ואני חייב להגיד את דעתי בעניין הזה. אני מצפה לניצחון בבלומפילד, אני מצפה להגיע נגד ביתר ירושלים, שיש לך פה 30,000, ולעשות ניצחון משכנע, וככה זה צריך להיות. כל דבר אחר מבחינתי זו אכזבה. אני אומר לך את האמת. לגמרי, אבל אני מעבר לזה, יש גם, אתה יודע, מה שנקרא ליצוק בטון טוב. מה זה בטון טוב? מכבי קצת חדירה, אנחנו יודעים את זה. מכבי סופגת מול בני יהודה. הייתה יכולה לספוג גם מול כפר סבא, זה שאחר כך הם כבשו שני שערים שם בגרבג' שתיים, זה בסדר ונחמד, אבל אתה... כן, אבל ברגע שססבורי חזר מפציעה והוא לא מספיק טוב, וחפשי לא מספיק טוב, זה בעיה. אז איך אתה עושה? אתה שם נטע עם פוקס, ומשחק אותה, אין מה לעשות. אבל אתה יודע מה טוב, דורון, לסיום, לשם שינוי, שיש לנו כל כך הרבה שמות של שחקנים שכן יכולים להיות בפנים, כי בעבר היינו יושבים, והיה לנו אולי עוד איזה שחקן וחצי שכן היינו, היה עם סימן שלה. יש פה סגל אחר. שלא נדבר על מקסים שמחכה לדקות, ומי, כמה שחקנים, בסדר, שילחמו, דורון, זו מכבי חיפה, אין מה לעשות, בשביל שחק במכבי חיפה, צריך לבוא לכפר גלים בבוקר, לאכול את כל הדשא ולנסוע הביתה, הכל טוב, אין מה לעשות. אלה כאבי ראש הכי טובים שיש, ובוא נשמע את מרקו באמת במסיבת העיתונאים, תהיה מסיבת צונאי ב... דורון, אתם משחקים אחר? כן,
יש לכם משחק מחר? לא, ביום שני דחו אותו בגלל ספורטיאדה. מה, נגד מי יום שני? שני משחקי עונה בשבוע הבא, ואם בעזרת השם אני נצח אותם, אני מאמין שאני נשאר בליגה. יאללה, אני מחזיק לך אצבעות. אחר כך אפשר להסתכל על הפלייאוף העליון. הכל בסדר, אני סומך. זה קבוצה עם תקציב. אתה יודע, רק שנייה, דור, אנחנו צריכים לסיים, אבל עמיד ובן יושבים פה לידי. דורון, אני חייב לספר שנייה גם למאזינים, אתם יודעים? אני נשבע לך שהגול שלך עובר לי בעיניים. דורון, אני חייב להגיד משהו, כי אנחנו חייבים כבר טל ארוש איתנו על הקו. אתם יודעים, אני, אחד הדברים שמבחינתי, איך נמדדים מאמנים ומנהלים וכל אנשים שעובדים במקצוע הזה, הרי שחקנים יש להם פה גדול, הם אוהבים לדבר. אם זה עם תקשורת, אם זה כאלה, החבר'ה שמשחקים אצל דורון בנדור, מוטי קדו, שטובו, הם חברים שלי כמו אחים. לא קרה פעם אחת, גם אחרי הפסדים, אחרי שהם רבו עם דורון, שלא רואו עד כמה הם אוהבים את דורון, והוא תותח והוא עוזר לקבוצה. פה לפי דעתי אנשים נמדדים, ודורון, וואלה, שפו, תמשיך ככה, אני אוהב אותך, ושלך בהצלחה. חייב להתקדם. תודה, דורון, בהצלחה, נדבר. במעבר חד, טל ארוש לכדורסל, מה קורה, ארוש? מה העניינים, צהריים טובים. מה שלומך? בסדר גמור, תודה, אני מרגיש כן. עייף אחרי דורון, הוא ב-400 כמה שיורה את הכל. קודם כל, אתה מכיר את דורון שנים, אין כמו דורון. אין אנרגיות כאלה. תגיד לי, ארוש, לפני שנדבר על המשחק בשבת, ושפתחתם את הליגה בצורה פנטסטית, וניצחתם את שני המחזורים הראשונים ב-40 הפרש, תגיד לי רגע, ראיתי באינסטגרם שלך את הטיול שלכם בארצות הברית, איך היה? היה נדע, זה שנה שנייה שלי שם, באמת חוויה מטורפת, גיבוש מטורף גם לקבוצה. עונה שנייה של ארוש ב-NBA. לא צחוק, לא צחוק. הישראלי הרביעי בליגה. ארוש, אתה יודע איך אתה נראה בתמונות לידם? לידם, כן, כמו, אתה יודע, אבא ובן. ספר לי אבל על המסע הזה, כאילו זה סוג של מחנה אימון, מה זה הדבר הזה? זה מחנה אימון לכל דבר ועניין, אתה יודע, מאז שג'ף הגיע, הוא החל את המסורת הזאת. שבמשך, לפני קולונה, אנחנו יוצאים לבערך שבועיים בארצות הברית, פוגשים למשחקי ראווה מספר קבוצות ב-NBA, לפעמים שניים, לפעמים שלושה, וזהו, אתה יודע, כל שחקן כדורסל שמגיע לפה, זה, בשבילו זה כמו הגשמת חלום. תחשוב שאתה במכבי חיפה, אתה אמנם שיחקת ליגת אלופות, ואתה יודע, עם כל הכוכבים הגדולים, ואפילו השבוע ראיתי אותך עם כוכבים עוד יותר גדולים. נכון. ולפני כל עונה עושים לך משחק, זה בערך כמו משחקים נגד יובנטוס, ברצלונה, ריאל מדריד, כל עונה אותו דבר. וואי, זה פסיכי לגמרי. פסיכי לגמרי. תראה, אבל עם כל הכבוד זה לא עזר לכם לפתוח את הליגה כמו שצריך. תשמע, התחלנו את הליגה קצת שונה השנה, בגלל ששני שחקני חמישייה שלנו נפצעו. אחד שעבר, יש לו שבר מאמץ, ושלושה חודשים בחוץ, אנחנו חפשים לו עכשיו מחליף, אריק אנדרסון הסנטר. אתה יודע, אני חייב לקטוע אותך ושתף את המאזינים. קצת הסתמסנו לפני התוכנית, ואמרת לי שמרוב שכל כך הרבה שנים אני אמצא ברדיו, אני נשמע כמו איזה עסקן כזה. אז אני יכול להגיד לך, אחרי שנתיים בתפקיד, אני נשמע כמו איזה דובר שנותן תירוצים. אז אני פחות אוהב תירוצים, ארוש. ראשונים. אז אני אומר לך בפנים. זה תירוץ, אני אכפת לי ששחקנים נפצעו, אני רוצה עוד ניצחון. אני משלם כסף, רון כרטיס, תנצחו. קודם כל, אני גם שמעתי אותך, את בן ועמית. אם ארוש מסוגל לסדר, לא מסוגל לסדר. גם פה יש לך איזה הפרה, לא? תבוא אלינו לאכל רומם, תעשו ערב טבת של התוכנית קטן בשתיים, כמו שצריך. אני אתן לך את הכבוד ואני אתן לך להמשיך ואני אסתום את הפה שלי, אנחנו נבוא, אנחנו נחבר. ארוש, בוא נתקדם. במוצאי שבת, משחק בית ראשון לעונה נגד נס ציונה, אצלכם פה, אתם מגיעים אחרי הפסדים. ספר לי קצת צפי קהל, מחירי כרטיסים, כמה מנויים נמכרו העונה, מה הולך? נמכרו העונה קרוב ל-1,300 מנויים, אנחנו מצפים למחר, כרגע על פי הערכות בערך 1,500 אוהדים, אנחנו חכים גם קונים בקופה כמובן. כמה עולה כרטיס? ביום המשחק, חל מ-40 שקלים. 40 שקלים? בסדר גמור. חל מ-40 שקלים. שיציא עידוד, יציא משפחות, חילקנו את זה השנה קצת יותר מסודר, כדי לעשות את ההפרדות, מבוגרים, ילדים, בני נוער וכאלה. עשית סדר במועדון, אה, ארוש? אנחנו משתדלים להתקדם, אתה רוצה עוד משהו קטן שאני אספר? כן. יאללה, אז גם השנה אנחנו, ממש השנה, מה זה, עוד יומיים, אנחנו פותחים את החנות הרשמית שלנו, שתהיה בהיכל רוממה. היא תיפתח במשחק הקרוב, מכירת מרצ'נדייז והכל, זה לא יהיה רק אינטרנטי, גם במשחקי הבית של הקבוצה יוכלו להגיע, לקנות, לרכוש, ליהנות. עוד חלק מדברים מהקדמה. ארוש, תגיד לי, באיזה שעה המשחק? 8 בערב. 8 בערב. טוב, אנחנו מפה מחזיקים לכם אצבעות ומאחלים לכם בהצלחה. אם לא תרצה לבוא ביום שבת, יש לנו 3 משחקי בית בנובמבר, ולפני כל משחק אני אשלח לך הודעה לבין הודעה ולהמית. תראה, קודם כל בשבת אני כבר מעכשיו אומר לך שאני לא יכול להגיע, ובנובמבר אני כמעט כל נובמבר לא בארץ, אז אנחנו ניפגש בינואר. אבל אנחנו פה, אנחנו פה. עוד פעם תאילנד, עוד פעם תאילנד.
טיול שורשים. ארוש, תודה רבה, בהצלחה. ביי, ארוש, תתראות, פרסומות וחוזרים. ביי, ארוש. קטן בשתיים, פרסומות וחוזרים. השבוע, רדיו חיפה ומובילנד מפנקים אתכם בחרטיסים לסרט בכל שעה. האזינו לתוכניות השונות ברדיו חיפה, חכו לשיחה המפתיעה, ענו לנו עם המשפט מובילנד, לגלות את הקולנוע מחדש. אם תענו נכון, הכרטיסים שלכם. אם לא, הקופה תגדל ותגדל ותגדל. חיכיתם, ציפיתם, והנה זה קורה. מובילנד הגיע לחיפה. ספות מפנקות, מסקים גדולים, תמונה חדש, תיאה ללא הגבלה, תפריט ילדים מיוחד ועוד המון מבצעים. מובילנד, קניון עזריאלי חיפה. המומחים, קו פתוח לשאלות שלכם. וביום שישי הקרוב יתארח באולפן האופטומטריסט אבדאללה יזבק, הבעלים של צייס ויז'ן סנטר חיפה, אשר ישוחח ויענה לשאלות המאזינים בנושא צייס ויזופיט 1000, מכשיר בדיקה מהפכני שמאפשר לראשונה התאמה מדויקת בין עדשות הראייה, מבנה הפנים וצורת המסגרת. המומחים, ברדיו חיפה, שישי 9 בבוקר. סייל באופטיקה אלברין, 55% הנחה, וגם 5% הנחה לחברי המועדון. הכי משתלם באופטיקה אלברין, אין כפל מבצעים. הרגע שהיא אמרה לך כן, הרגע שהבן שלך התגייס, הרגע שהנכדה שלך נולדה, הרגע שעמדת מול המראה וראית שוב חיוך מלא שיניים חדשות. אנחנו מרפאות דוקטור יגאל בלן להשתלות שיניים, ואנחנו גאים להיות שותפים לאלפי רגעים משני חיים. עצור לרגע, קבל החלטה ונחזיר גם לך את החיוך לחיים. 1-800-302-301, דוקטור בלן. פיינל קאונטדאון, אירוע המחירות של יגואר. מגוון דגמי יגואר בתנאים שאסור לפספס. 7-8 בנובמבר, לפרטים כוכבית 9368. רונית רפאל מזמינה אותך להתאהב בעצמך מחדש ולטפל בסימני הגיל עם סדרת חומרי המילוי הייבל מגרמניה, המבוססת על חומצה היאלרונית באיכות גבוהה שנשמרת לאורך זמן ונותנת מראה ותחושה טבעיים. רונית רפאל, מדע היופי, כוכבית 4532. אל תצאו פיתה, לא לוקחים הלוואה בלי לבדוק קודם במקס. לבדיקת הלוואה משתלמת חייגו כוכבית 9192. מקס מבית לאומי קאר, בשביל הדבר הבא: אי עמידה בפירעון ההלוואה עלולה לגרור חיוב וריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. המלווה מקס כפוף לאישור החברה ולתנאיה. עכשיו בתמנון, כל מכנסי הג'יס לנשים ולגברים עד 70 שקלים. תמנון. מבצע על צמיגי יהיה בסדר, הצמיגים הכמעט בטיחותיים, בעלי אחיזת כביש ככה ככה, ובעלי מרחק עצירה סבבה, עכשיו במחיר הכי זול. יש כאלו שסומכים על יהיה בסדר, ויש כאלו שמתקינים צמיגי משלן. לבריאות. כשמצוננים לא חייבים לשמר את המצב. חדש, ליינקס של טבע, תרסיס אף בלי חומר משמר, להקלה מהירה של גודש באף. ליינקס, האף מבטר על החומר המשמר. יש להן בעלון הצרכן לפני השימוש, מכיל אקסילומטזולין. עכשיו זה אפשרי, שלמו 139,000 שקלים והיתרה בסמוך לאכלוס, ויש לכם דירת 5 חדרים. התקשרו עכשיו, כוכבית 8237, יוניק אנד מור בוטיק, שכונת הכרם, הצפון החדש של הקור, ההטבה בכפוף לתקנון החברה. עכשיו בתמנון, כל מכנסי הג'יס לנשים ולגברים עד 70 שקלים. תמנון. ילדים זה כביסה, הרים של כביסה. ג'ל כביסה מיקס אנד ווש, המאפשר לכבס בגדים צבעוניים כהים ובהירים יחד, בזכות הטכנולוגיה הלוכדת את הצבעים ומונעת את העברתם מבגד לבגד. קרוסנו. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים, מה קורה שני? טוב. שני? אני לא שומע אותך.
שומע אותי עכשיו? יופי, מעולה, בסדר גמור, הכל טוב. אז כמו שארוש כבר אמר, במוצאי שבת, מכבי חיפה בכדורסל חוזרת להיכל רוממה למשחק הבית הראשון לעונה. מכבי תארח את נס ציונה בשעה 8 בערב בהיכל רוממה. אם אתם רוצים לזכות בכרטיס זוגי למשחק, שלחו מכבי חיפה סל בהודעת וואטסאפ למספר 052-6-250-250, אולי אחד מכם יזכה. ונגיד גם כמובן שכרטיסים ניתן לרכוש באתר הקבוצה ובטלפון 077-208-777. תודה רבה שני. חברים, לפני שנתיים בערך התחיל כל טירוף הנינג'ה ישראל. וואלה, באמת, זה נכנס פה בבום אחד גדול. מדברים על זה ילדים, מדברים על זה מבוגרים. היום יש לי הכבוד לארח אצלנו באולפן את אחד השמות הגדולים בענף הזה, חיפאי משלנו. אהלן, אלכס חזנוב, מה העניינים? בסדר גמור. בוא תתקרב טיפה, בוא. אצלי הכל בסדר, רק לפני זה, תגיד, יש לך קשר לחזנוב ומאבחן ילדים? כן, כן. באמת? כן. וואלה, וואלה לי כבר איזה 250 אלף שקל כל הזמן על הילדים שבאבחונים, יש לכם קשר? מעולה, אז אם אימנת לי את כל הנסיעות. לא מאמין! סתם, הוא אבא שלי. מה? כן. לא מאמין לך. כן, כן. יאללה, עצר פה הכל, אני לא מדבר איתך בכלל. רגע, רגע, תגיד לי, אני חייג עכשיו באשתי. עבדתי תור, אתה יודע, באמת לרום. באמת, אני לא צוחק. אני לא מאמין, זה אבא שלך? כן. מה אתה אומר? הוא יבחן אותך? אתה יודע, לא באופן רשמי, אבל... מה הוא אומר? אני כל הילדים שלי ירוץ לו, כל אחד 66 פעם. אני יש קשב, אפרקטיביות, מה שאתה רוצה. אני מטפס על קירות, אתה יודע, למחייתי, זה לא איזה משהו שפוי. אתה יודע שאני מביא את הילדים שלי, אתה יודע איך הוא מסתכל עליי? אתה יודע שאני מביא את הילדים שלי אליו, עכשיו, אתה יודע, להגיע אליו זה סיפור. אתה יודע איך הוא מסתכל עליי, איך הוא נלחץ ממני? יואו, הרגת אותי עכשיו, טוב. יפה, לפני שנדבר עליך באופן אישי, יואו, הרג אותי עכשיו. אני שואל תמיד לפני, אני חייב לשאול אותו אם יש לו קשר, אתה אומר לי, יש את הבן שלו. כן. אז אתה טס על חשבוני לחול. הייתי טס עכשיו. אז טסת על חשבוני. טסת הביזנס לפחות או רגיל? לא, רגיל. ממה שאני שילמתי, יכולת לקנות את המטוס. טוב, יאללה, לבריאות. יאללה, טוב. בוא נדבר קצת על הנינג'ה ישראל. שמע, זה טירוף מה שקורה פה במדינה עם הדבר הזה. עכשיו זה מממן אותי, אתה יודע. הנינג'ה, ספר לנו, מה זה הדבר הזה בשבילך? סתם, האמת שזה, מה זה דבר? זה פשוט... דבר לפה, שישמעו אותך. מקרה בחיים כזה ששינה לי את החיים קצת. לפני התוכנית טיפוס היה ספורט מאוד איזוטרי וקטן ולא מוכר בישראל, ועדיין עשיתי אותו... הקריירה טיפוס שלך, מה שאתה עושה באופן אישי. כן. ואז הגיע... בכללי הספורט, הספורט הזה טיפוס. כאילו, עזוב את הקריירה שלי, כאילו, לא ידעו מה זה טיפוס. ואז פתאום באה נינג'ה. אוקיי. והיה את המזל שאני וחברים שלי שמטפסים הצליחו מאוד, וזה פשוט... קרה בום, כאילו הטיפוס נהיה ספורט מטורף. בעקבות הנינג'ה. בעקבות הנינג'ה. לפני זה לא הייתה איזו חשיפה כל כך גדולה. לא כל כך, כאילו זה גדל באופן איטי והדרגתי, אבל לא בבום כזה גדול של... רגע, הנינג'ה לפני שהגיע לפה, איפה זה התחיל בכלל? ומאיפה הביאו את זה? אז המקור של התוכנית הזאת התחיל ביפן, בתוכנית שנקראת סאסקה, וזה איזשהו, ממש דומה לנינג'ה, קצת שונה בפורמט. ואז האמריקאים, כמו שהם יודעים לעשות, הפכו את זה למשהו מאוד גדול ונוצץ בטלוויזיה. בארצות הברית יש כבר 12 עונות של נינג'ה. ואז התחיל לתפוס בכל העולם, עד שזה הגיע לישראל. רגע, ואתם המטפסים, בטח ישבתם בבית, ואיך חיכיתם שזה כבר יבוא לפה? כן, אני זוכר שדיברנו, שרק התחלתי לטפס, זה התחיל בארצות הברית, וראינו את זה ואמרנו, יואו, איך בא לנו שזה יבוא, כי אנחנו בטוח נצליח. רגע, ספר לי שנייה, עזוב רגע את הנינג'ה. אני הלכתי לקריירה של כדורגלן, זה היה נראה לי, אתה יודע, כל ילד שאני משחק כדורגל שאתה רואה אותו ברחוב, הילדים שלי, הילדים של החברים של הילדים שלי, איך בן אדם מגיע למצב שהוא אומר, אני רוצה לטפס? כאילו, מה... איך זה קורה? אני שחקתי טניס. אוקיי. טניס כי אמא שלי הייתה ספורטאית בברית המועצות, הייתה עושה סקי באופן מקצועי, והיה חשוב למרות שאני עושה ספורט, וטניס היה נראה לה מספיק מקצועי, כי בכלל חוג ג'ודו זה לא היה מספיק. כן. ואני לא ממש אהבתי לשחק טניס, והייתי גם ממש גרוע בזה. כן. ופשוט במקרה נפתח הקיר טיפוס קיר יואב בשם על יד מרכז הטניס, ורואים אותו, פשוט מהטניס, אמרתי לי, אמא בא לי לנסות לטפס, כאילו וואלה נראה לי מגניב. וזהו, וטיפסתי והתאהבתי בזה תוך שנייה. ופשוט התחלתי נורא מהר, ונשאבתי לזה נורא מהר. עכשיו נראה לי בעקבות כל הסיפור הזה של הנינג'ה, וכל החשיפה של הדבר הזה, שחבר'ה כמוך הגיעו לנינג'ה, והדבר הזה אפילו התרומם יותר, כל העניין של הטיפוס, עכשיו יש גם חבר'ה צעירים, שבאים רוצים להיות מטפסים, שרוצים לעשות את הנינג'ה, מה, איפה זה עומד? זה מטורף. כאילו היה לנו מכיר טיפוס, לצורך העניין פה בחיפה, שאני מתאמן, בערך 100 ילדים ספורטאים, כאילו בחוגים. עכשיו יש לנו בערך מעל 300. עכשיו, זה לא שאנחנו יכולים, לא רוצ, כאילו, אנחנו יכולים להביא יותר, פשוט אין מקום. אין מקום, יש רשימות אמנה של עוד מאות. טוב. אפשר לפתוח קיר טיפוס שלם,
שכל היום יהיה בו מאות ילדים. וכל זה בעקבות הנינג'ה. כן. אבל בנינג'ה זה לא רק טיפוס. זה לא רק טיפוס, אבל החבר'ה שניצחו, לפחות בעונה הקודמת, הם מטפסים, וזה יצר איזשהו בז כזה. וגם מי שמצליח בנינג'ה עכשיו, הוא הלך לקיר טיפוס. וואו. וחוץ מזה שטיפוס זה פשוט ספורט מאוד טבעי לעשות. ילדים מטפסים על דברים. זה, אנחנו רצים, קופצים, אנחנו מטפסים גם, זה משהו מאוד טבעי. ורגע שילד... יש פה, אתה יודע, אני עוצר אותך שנייה, לא מעט אנשים פונים אליי, קטן, בוא נעשה איזה ביזנס, בוא פשוט נעשה קיר טיפוס. אתה רואה? זה הולך. זה הולך, כן. קח קיר טיפוס. אתה יודע כמה קירות יש לי בבית? זה מטורף שלפני כמה שנים, לחשוב, לבנות קיר טיפוס, זה היה הדבר הכי לא משתלם כלכלית בעולם. כי אתה אומר, אני אבנה, ומי יבוא? ועכשיו זה כאילו... אתה יודע, ספר לי קצת על הנינג'ה. כל כך הרבה אנשים לא מדברים על זה. אפילו הילדים שלי ממש מחכים, רוצים לראות. מחר זה... לא, בשבת, נכון עמית? זה הגמר הגדול. שבת בראשון זה הגמר הגדול. השנה לא השתתפת. הייתי על קביים. מה קרה? שבוע לפני הצילומים של התוכנית הייתי בתחרות בארצות הברית, וקראתי את אחד הגידים של אמסטרינג ב-60%. לא, זה פציעה קשה. כן, מאוד. סמי ברנוסוס. כן. זהו, הייתי שלושה שבועות על קביים. מה זה, בתחרות של טיפוס היית? שם נפצעת? כן, כן. טסתי 16 שעות עד לקולורדו, ותוך 10 דקות... וואו! מה זה אימון? תספר לי קצת, מה זה אימון של טיפוס? מה עושים? לא, זה משתנה. ניתן כל ספורטאי אולימפי אחר, יש לי 14 יחידות אימון בשבוע, ותכלס רק 5 מהם זה טיפוס. אני עושה המון כושר וריצות ואינטרוולים וחדר כושר וחיזוק וליבה. אי אפשר להתפרנס מזה. קשה. אבל אתה הבן של חזנוב. להתפרנס מטלוויזיה. אבל אתה הבן של חזנוב. זה לא עוזר בשלב מסוים. מה זאת אומרת? תגיד, אז בואו עושים כל הכסף. דיברת קודם, יניב, על הבוסט שקיבל הענף הזה בזכות הנינג'ה, אז אנחנו בשנה הבאה יכולים לראות עוד קפיצה משמעותית מאוד בפופולריות של הענף, וזה בעצם, תקן אותי אם אני טועה, אבל פעם ראשונה שהטיפוס נכנס כענף אולימפי, טוקיו 2020. נכון. אגב, אתה תייצג אותנו בטוקיו, איפה זה עומד כרגע? קשה לדעת, אני עובד על להשיג קריטריון, חזרתי לפני יומיים משתי תחרויות בסין ויפן, על מנת להשיג את הנקודות הנדרשות להשיג את הקריטריון. אני יודע אם אני מקבל את הקריטריון הסופי בסביבות מרץ, ורק 20 מטפסים מכל העולם יגיעו לאולימפיאדה. זאת אומרת, אין פה איזה כזה אחד מישראל חייב להיות. איפה אנחנו באמת בהשוואה לעולם? אתה יודע, טובי המטפסים אצלנו בדירוג הבינלאומי. אתה מדורג? אני מדורג שמיני בעולם, אבל רק בבולרינג, שזה מקצה אחד... בטיפוס, והפורמט האולימפי הוא קרב רב. לצורך העניין, אני מקום שמיני בעולם במדורג, שמיני בעולם, נגיד, בטבעות, בקרב, בתאונות מכשירים, אבל הפורמט האולימפי זה קרב רב. אוקיי. אתה יודע, לא, אוקיי. והשנה זה פעם ראשונה שיש דירוג לקרב רב, אז אני עדיין לא יודע איפה אני אסיים. מקווה שמקום גבוה. אתה יודע, לא פעם יצא לי לראות בנשיון גיאוגרפיק וכל כאלה, כל מיני מטפסים משוגעים באקסטרים. זהו, את אלכס אונולד שעשו עליו סרט שהוא זכה באוסקר, הסרט הדוקומנטרי הטוב ביותר, והוא טיפס ביוסמיטי מצוק של 1,000 מטר בלי חבל. אתה גם אתה עושה כאלה? זה החלום? זה כאילו השאיפה? זה לא החלום שלי, כי אני ספורטאי תחרותי. יש הבדל ממש משמעותי בין כאלו שמטפסים על הרים כמו משוגעים לבין קיר טיפוס? יש הבדל בגישה. במה, בטירוף, במוח? כאילו כן. לטפס בלי חבל, לקראתי זה לעלות, לקפוץ ונגמר. אני עשיתי את זה פעמיים בחיים. מה? אבל טיפסתי מצוק בלי חבל, לא של 1,000 מטר, קצת יותר נמוך. וזה משהו, זה איזושהי חוויה כזאת. אתה בחור עדין, אין פה עדינות. אבל... הוא נראה לי רגוע ועדין ושקול. אבל רק ככה אתה יכול לעשות את זה. ברור. אתה לא יכול לבוא באטרף. אני לא יכול לטפס מטר. תראה את הרגליים שירועדות פה כל הזמן מהאימפולסיביות שלי. תשמע, זה לגמרי חיידק. יש בזה משהו בברנדה של ה... תראה את הקור רוח שלו, תראה את הבחור איזה קור רוח, איזה... הוא יכול להיסגר פה, אני, אתה סוגר אותי בשלוש ודקה, אני שובר פה את השמשה. אתה מבין? זה קטע, קור רוח לו. קודם כל תבוא לטפס. אה, לא יכול. אתה חייב לבוא לטפס. זאת שאלה, אתה יודע, כל אחד יכול. ממש לא, אתה ספורט... כל אחד יכול, וספורטאי במיוחד יכול. למרות שדווקא כדורגלנים בנינג'ה מתרסקים. לא ראינו אותם מצליחים. הם לא היו בקיר טיפוס. זה לא... מה זאת אומרת? אתה רוצה להגיע לנינג'ה, אתה חייב לבוא מהטיפוס? אם אתה לא בא מהטיפוס, אתה חייב ללכת להתאמן בקיר טיפוס. אתה לא חייב לבוא מהטיפוס, אבל אתה חייב לבוא להיות בקיר טיפוס לפחות פעם אחת. בשביל להתאים טיפה לנינג'ה. זה קצת טכניקה, אתה יודע, זה להיות, לדעת לשלוט בגוף שלך. מי הכי טוב בנינג'ה פה בארץ? יובל שמלה. יובל שמלה? כן. קטנצ'יק, ראיתי אותו. הוא לא קטנצ'יק. טלוויזיה. כך גם טעונה שעברה, וגם התמודד בגמר. ראיתי אותו מתחבק עם רותם ואסי עזר שם, הוא לא נראה כזה מפלצתי. הוא גדול, הוא גדול. למרות שזה... דווקא אני שמעתי שהיותר קטנים... בדיוק.
יותר קל להם. נכון, זה עניין של פשוט משקל גוף. זה כוח יחסי. הוא ממש טוב במתח, בסדר? אוקיי. אבל יובל הוא גם פשוט בן אדם כזה. נגיד הוא קצת אחר ממני, אני בן אדם הרבה יותר רגוע, וזה יש לזה יתרון בתחרויות טיפוס אולי, אבל הוא, יובל הוא בן אדם כזה היפראקטיבי ומטורף, הוא כל החיים קופץ בין דברים, והוא מטורף בפורמט הזה של הנינג'ה. אני באמת, כאילו, כל הכסף שלי עליו תמיד, אם זה נינג'ה. ספר לי. שיתוס לאליפות עולם, הוא ינצח את זה. באמת, כאילו, ברמה... כל הכבוד, זה פרגון. ספר לי קצת על הצילומים בנינג'ה. הרי אנחנו יושבים בבית מול המסך, ועולה מתחרה, נופל מתחרה, עולה מתחרה. ספר לי קצת, זה נראה לי שם כמה שעות טובות, זה בלילה אגב, לא? זה בלילה, אם ראיתם את החצי גמר, אז יובל, הייתי ליד ליובל, נשארתי איתו כל הלילה שם, הוא עלה ב5:30 בבוקר, שהיה אור כבר. עכשיו אתה מגיע שם ב4:00 בצהריים, כאילו זה וואחד יום קשה. מתחרה מגיע ב4:00 בצהריים, והצילום שלו רק מתחיל ב4:00-5:00 בבוקר? למה? הצילום האחרון, כן. איך אתה שומר, מילא פיזית, אבל מנטלית, איך אתה נשאר בראש במוד של תחרות? בגלל זה אני חושב שחלק מהסיבה שאנחנו בכתור מטפסים טובים בזה, זה לא רק הטיפוס, אלא גם התחרויות שלנו. בתחרויות בטיפוס יש בידוד. וכל אחד עולה לפי התור שלו, ואסור לנו לראות מתחרה. אז אם אין לך מזל, יש מצב שאתה עולה אחרי 5 שעות בבידוד על המסלול טיפוס. אז אנחנו מאוד רגילים לחכות בלחץ. כי זה לא יעזור אותה לחוץ. ברגע שאתה מגיע לצילומים, ברגע שאתה מגיע לתחרות, אתה לחוץ. אין מה לעשות. רגע, אבל שנייה, אני קוטע אותך עוד משהו רגע שאני לא אשכח, זה מעניין אותי. אתה מגיע עכשיו בתחרות טיפוס. איך מנצחים? אם מטפס הכי מהר, מי יורד הכי מהר, מה? אז זה תלוי במקצה. יש 3 מקצים, כמו שאמרתי. המקצה הראשון זה הכי פשוט. קיר, סטנדרטי, בכל העולם אותו קיר טיפוס, 15 מטר גובה. מי שמגיע ראשון, מנצח. ספרינט, 100 מטר, אחד מול השני. אז מה, אתה יודע מה שיא עולם? 15 מטר? נו. נחש. שיא עולם, 15 מטר? שיא עולם, לטפס 15 מטר. יש לזה שיא עולם. 20 שניות. 5 שניות, 48 מיליות. לא יכול לדבר. זה מטורף. גוגלית. אני גם רודף אחרי מישהו עם רובה, אני לא מגיע ב5. אני עושה 7 שניות. זה המקצה הכי חלש שלי. אני עושה 7 שניות. שמע, זה מטורף. אתה רואה את זה? זה טיל. הבן אדם כאילו אין קיר טיפוס. זאת אומרת, אמרתי 20, יצאתי פה חמור. 20 זה... מה זה? אני. זה לא מתחרה בתחרות מקומית. מה אתה אומר? 5 שניות ל-15 מטר טיפוס? עמית, שמע, אתה חצה עוד קרנף. מטורף. זה מקצה אחד. מקצה אחר זה מי שמגיע יותר גבוה, זה קיר גבוה של 20 מטר, סיבולת. מי שמגיע יותר גבוה מנצח תה כל זמן. ומה שאני עושה זה הכי מסובך. זה לי, עוד שאלה, רותם סלע, כל מי שמגיע למעלה מחבקת אותו ואומרת לו כל הכבוד, היא נחמדה גם לאלה שנופלים? היא פשוט בן אדם מאוד נחמד באופן כללי. לכולם. אסי עזר, כל החבר'ה, הכל בסדר שם? מעולה. טוב, עמית, עוד משהו? איך מממנים את הדבר הזה? אז... עכשיו, בתור הנינג'ה, יש לי עוד יותר עבודה, אבל באופן כללי אנחנו... באופן כללי, אתה לא הבנת מה אמרתי בפתיח? טוב, לא, לא. טוב, אבל יש שלב מסוים ש... לא יודע, אבא שלי הוא רוסי. כן. והוא אומר לי, תשמע, אלכס, בוא... סבבה, סיימת צבא, אוקיי, בוא תתחיל לעשות משהו. בוא תמצא עבודה של גדולים. כאילו, זה צריך להרוויח. אז באיזשהו שלב, מכל המימון ההמוני הזה נגמר. אז צריך באמת איכשהו לממן את כל הדברים האלה, והמימון הוא מדיני, זאת אומרת, מלגות. ועכשיו עברתי למכבי חיפה. איזה מלגות, איזה מדיני, מה כבר מקבלים פה במדינה הזאת? איזה מלגות כבר יש פה? לפי הישגים. היית ספורטאי מצטיין, נכון? אין פה מלגות שאתה יכול להתבסס עליהן ולהגיד, קיבלתי מלגה מהמדינה, ואני יכול להתבסס. בטוח לא להרוויח כמו כדורגלן. לא, זה עולם אחר, תשמע, זה אי אפשר להשוות, זה משהו אחר לחלוטין, בגלל זה בעיה גדולה לדעתי. בעיה גדולה. אבל עכשיו יש הרבה חבר'ה, קיר טיפוס, חוגים, יש מלא, שן, ימאמן. זה יפה. עובר הרצאות בבתי ספר וחברות. אתה עושה הרצאות גם. כן. על? הרצאות על הקריירה שלי ואיך הגעתי, כי הקריירה שלי היא מעניינת, היא לא באה לי בקלות, הפסדתי המון תחרויות, 26 תחרויות בינלאומיות הייתי בין המקומות האחרונים, עד שבאתי וניצחתי את העולם. באת מלמטה? לגמרי. כי שבא מלמטה, הכי מעריכת למעלה אחר כך, ונשארת אותך. נכון. והצטרף עכשיו למכבי חיפה, לאגודת מכבי חיפה. וזה עוד משהו שמאפשר, כי עד עכשיו, אתה יודע, טיפוס לא היה ספורט כל כך מעניין, והיה פחות ספורטאים, אז אגודות גדולות לא היו לוקחות את הספורט הזה, ועוד היה פחות כסף. זאת אומרת, לא יזיק אם יבוא איזה ספונסר גדול, ויגיד לך, בוא, אלכס. לי יש ספונסר גדול. בעלים של חברת כוח אדם בשם אופיר, הוא פילנטרופ שלי, הוא בן אדם מקסים שלקח אותי לפני הנינג'ה. מבורך. שמע אותי ברדיו שאני ככה קשה לי לממן, ופשוט מממן לי את כל הטיסות שאני צריך לחול, וזה משהו שאני כאילו אסיר. כל הכבוד, יפה. אלכס חזנוב, תשמע, אני מאחל לך בהצלחה. תודה רבה. אני מודה לך שבאת. עמית, יש לך עוד איזה משהו לתת לו לדרך? בוא נראה אותו בעונה הבאה.
מה עם כדורגל? אתה בעניין של כדורגל? אתה מבין בכדורגל? פחות. פחות? אני חושב שאני במכבי חיפה, אז אולי אני קצת יותר... החברים שלי אוהדים מכבי, כן? זה שיעורי בית, גבר. אתה חייב קצת להיכנס לעניינים. כן. אני אעשה. לפני פעם באה שאני אבוא לתוכנית, אני אבוא לך ככה, ספץ. קודם כל, אני אצל אבא שלך, תדבר איתו, תגיד לו שאני מגיע. לא ראיתי דבר כזה, אתה בא אומר שלום, פאק, להתראות, פאק. אני לא רוצה לדבר פה על סכומים, אבל בסדר. חברים, אני אחלך טפס על קיר. שמע, אבל אתה יודע מה מצחיק? ששמעתי שאתה מגיע היום בקפה, אנחנו יושבים, מדברים. אני אומר, יכול להיות שהוא הבן של חזנוב? אתה יודע, אבא שלך תמיד יושב לי פה. איך שמטל אומרת, יש חזנוב, סבבה. הכל טוב, תלמיד. חברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה. אלכס, אני מודה לך. תצליח, יקירי. תודה רבה לך שהגעת לפה. הפסקת פרסומות קצרה ואנחנו חוזרים. קטן בשתיים. פרסומות וחוזרים. תסתכלי צפונה, 45 קילומטר. לבנון, תראי מה קורה בלבנון. תראי, עשרות ומאות אלפים יוצאים לרחובות בלבנון, מדינה שאנחנו מסתכלים עליה מלמעלה ואומרים, אנחנו הנאורים הישראלים ואתם כולה הערבים מלבנון. לא, אנחנו צריכים ללמוד מהלבנונים. הם יוצאים וצועקים. על מה? על תשלום על וואטסאפ. זירה חופשית, אלי לוי וענבר דותן מסכמים שבוע. שישי 10 בבוקר, רק ברדיו חיפה. שבת של כדורגל עכשיו מתחילה. שבת של כדורגל, משדר הספורט המרכזי של ישראל. והשבת, הפועל רעננה נגד מכבי תל אביב, הפועל חדרה נגד בני יהודה, וביתר ירושלים נגד הפועל כפר סבא. שבת של כדורגל, ברדיו חיפה, רדיו תל אביב, רדיו כל רגע, רדיו ירושלים, רדיו דרום, ב-99.5 בגלי ישראל ובאפליקציות. שבת של כדורגל, עם אייל ברקוביץ' ודולב נישליס. שבת ב-5. קטן בשתיים, כל יום בשתיים ברדיו חיפה. מספר 20, יניב קטן. חזרנו חברים. מה? אחלה אלכס. אחלה אלכס. כן, תשמע, זה ספורט. אני בכל אופן באתי ממקצוע של כדורגל, שהחשיפה שלו היא כל כך גדולה, והתקשורת והקהל, ומה שהניע אותי לאורך כל השנים, זה היה קהל. הייתי מגיע לקריית אליעזר, רואה את הקהל של מכבי, יוצא למשחק חוץ, רואה את הקהל של מכבי, הלאה, כזה נכנס לך ג'וקים במוח, אתה היה מטורף, הייתי מרגיש שטורף, אני אומר לך, לא, אין לי מילים לתאר את הטירוף הזה. איך הוא בא לקיר טיפוס, אף אחד לא מעודד אותו, אף אחד לא מדבר איתו, לאן אתה מטפס? גם יש בכדורגל את החברים סביבך שמטריפים אחד את השני, פה אתה לבד מול הקיר מול העולם. ועוד שאתה משחק כדורגל, אתה יודע, בתור ילד אתה חולם שבסוף אתה תגיע לרמות ויהיה לך איזושהי תהילה. פה, אתה יודע, אני אומר, אם לא היה נינג'ה, עדיין אף אחד לא היה מכיר אותם, את כל החבר'ה המטופסים האלה. חד משמעית, הנינג'ה הזה הוא בא להם משמיים. וזה הקטע. אבל אתה יודע למה הם חזקים מנטלית והם סוסים החבר'ה האלה? אני אומר לך, הקטע, אני הייתי בא לצלם כדורגל, תן לי לשחק עכשיו בלי קהל, וואלה, אתה יורד איזה... כן, 70%. פעם שהיה משחקי רדיו. הרדיו זה היה... מה שהניע אותי לאורך הקריירה זה הטירוף, זה הקהל, זה התשוקה, זה הרצון להוכיח, אתה יודע. אני משחק עם חברים עכשיו בימי שלישי בגולסו, אין קהל. אז אני בא לריב, המריבה מכניסה אותי לעניינים, באמת. אני חייב להגיד, אני בא לריב. עכשיו במשחק האחרון נגד ברזיל, הייתי מנומס. כאילו, אין משחק שעובר אם אתה לא מפרק מישהו, בנופל, מקבל את הפצצה שלך. זה קשה. זה נכון. אבל אחלה אלכס, חיפאי משלנו, נאחל לו בהצלחה בקריירה שלו. הוא קנו לו בית על חשבוני, אחלה אלכס, על מה אתה מדבר? איך היה לי הרגשה זה בן של חזנוב? אמרתי, כמה חזנוב יכול להיות כבר בחיפה? נתאר לך עוד שנה, הוא באולימפיאדה וחוזר אינשאללה עם מדליה. וואלה, כבוד. הוא צריך לעמוד ולהגיד, חבר'ה, מטל קטן, לקחה את יניב, טוב, עזוב. תגיד למיטל בבקשה שהבן של חזנוב היה אצלך היום. מה? שלחתי את התמונה. הנה, מטל שולחת לי הודעות, רגע. לא, לא קשור לתוכנית. תראה, היא שולחת לי הודעות על קניות. מיטל יודעת שיש לך תוכנית? תראה, זה הודעות. תגיד, היא כל פעם או מתקשרת בזמן התוכנית, או שולחת הודעות. היא מותקת. היא שולחת לי הודעות של קניות. בזה זה עובד. הייתי בא, לא, הכל בסדר. אבל זה... מה אני אגיד לכם? זה המצב. טוב, היה לנו שבוע עמוס, חברים. כן. הגענו ליום חמישי.
איך השבוע? זה נראה כאילו המחזור הקודם בליגת העל היה כל כך מזמן. ממש. כן. ממש. זה נכון, זה נכון. זוכר את המשחק נגד כפר סבא? זוכר לפני... וואו. עברנו לא מעט. האמת בשיחה היום עם דורון, שוב פעם העליתם את נושא הקריזמה והעניין של מרקו, וקפץ לי ישר מה שאברהם שאלה אצלנו השבוע, אמר שלא ראיתי מה הקריזמטים לפניו פה עשו. תודק. וחד משמעי, אתה יודע, והמשפט שהוא אמר, מעדד לי בראש כל הזמן. כי לא יודע, משום מה לפני שהוא אמר אותו, לא, אתה יודע, לא נסחפתי אחרי הביקורות, אבל הצלחתי להבין על מה מדברים. ופתאום אברהם בא ואמר את המשפט הזה, ובאמת אמרת, אתה יודע, כל אלה שבאו לפה צעקו, רצו על הקווים, לא יודע, מה הם עשו? אלוזון עשה סליק פלקים על הקו. בדיוק, לאן הגענו? אז בוא, אתה יודע. אגב, אתה יודע, אני מכיר לא מעט אנשים גם לעולם הכדורגל, חלקם מופנמים יותר, חלקם צנועים יותר, והם סופר קריזמטיים, והם סופר מוצלחים, שהצליחו בחיים שלהם ועשו... מיליונים, לאו דווקא כל אשר בצעוקים הם הכי מוצלחים נכון, שיש. נכון, נכון. ואולי באמת מרקו בשקט שלו ככה יביא לנו את מה שאנחנו מחכים כל כך הרבה שנים. אני, אגב, וואלה, אתה יודע, אני אופטימיסט בחיים שלי, ואני מאוד מאמין. אני גם. אני מקווה, אני רוצה. אני מאמין חד משמעית. אגב, דעתי לגבי יום שני יש עוד זמן, אבל שמכבי תוכנת את הפועל. אני גם. 3-4-0, ניסו אביטן סיים לצערי את הסיפור בהפועל תל אביב. סנקניה סתחיל. אני מאוד מקווה, אני... לא יודע, אני ראיתי את הפועל תל אביב נגד הפועל חיפה, היא פשוט... אבל זה יהיה סיפור אחר לחלוטין, אני חושב שאנחנו לא נרצה פה תאו עד... 7,500 אוהדים מחיפה, הכרטיסים הוקצה להם, אני מאמין שלא יישאר כרטיסים כבר אחרי היום. איזה קהל, אתה יודע, אפרופו קהל, שסייקתי בסמי עופר השבוע, איך אפשר לא נצח משחק במקום כזה? שאתה מגיע ואתה אמרת לנו השבוע, אתה מגובה הדשא בסמי עופר, זה באמת קשה להבין איך אפשר, איך שחקן יכול להגיע ולא לרצות לאכול את הדשא. איך לא נצח. היו תקופות שהיינו יושבים בסמי עופר, והייתי אומר לדולב, שמע, לפני שנתיים, שלוש וארבע, לא נלחמים, לא רצים. אני לא מצליח להבין את זה. אפשר להפסיד משחקים. אבל גם יש דרך. שהכניס אותך לטירוף, גורם גם לאחרים קצת לרעידות רגליים, אתה יודע? אגב, מה שאתה אומר, זה מאוד נכון. כי לא מעט פעמים דיברתי עם לא מעט חבר'ה, שאמרו לי, תקשיב, לפני שנתיים, שלוש, ארבע, אנשים קפאו. אתה מבין? לא כל אחד חוסק בעוצמה. בדיוק, זה כמו פחד במה שיש לשחקנים בתיאטרון ובהצגות. זה עניין שצריך לחייב לשרת את מכבי חיפה. משמש נגד היריבות שלה, הכוח, העוצמה, העוצמה הזו של סמי עופר. גם טדי, זה לא מבצר בשביל ביתר. אגב, מאותה סיבה, אני חושב, מהלחץ הזה שהם, אתה יודע, 0-0 דקה 60, אתה יודע שביתר לא מסוגלת להפקיע גול. אז אני אגיד לך עוד משהו, איפה זה נמדד, שמכבי חיפה מקבל את ה-1-1 מול בני יהודה, לבוא ולעשות ה-2. נכון. לבוא ולשנות. ולא לקבל את הפיק ברכיים הזה, אבל אלו דברים שרוכשים אותם לאורך זמן. כי החבר'ה פה הם צעירים, הם צריכים קצת הזמן שלהם לבוא ולעשות את ההבדל. אני מאוד מאמין. בסדר. ליגה עוד ארוכה, חברים. הכינוח של השבוע הזה היה המשחק ביום שלישי, והסיכום שלו אתמול פה, שבאמת היה, אני חושב חוויה מרגשת לכולנו. אני לא יודע, אנחנו פעם מסכם שבוע, ונגיד, פגשנו את רונלדינו, בדיוק, בדיוק. זה לא קורה כל שבוע. זה לא קורה בכלל. אתמול כל החברים שלי מתל אביב שלחו לי הודעות, שהוא מבלה במועדונים, במסעדות. מי? רונלדינו. צה, למה לא? בטח, צודק. מי יבלה אם לא הוא? אני. אנחנו צריכים, אתה גם מבלה, אתה לא יושב בבית, אבל אתה לא יכול, אני סתם מטפס. רציתי לשאול את אלכס אם מישהו כמון עם גוף חטוב וזה, אתה יודע, נתונים טובים ספורטיביים יכול גם לעשות את הנינג'ה? זה פה חזנוב, יש לו מינוס 70% שומן, זה 960% שומן, רוצה לדבר עם חזנוב. הוא אכל את המקדונלדס בסוף לפני השידור? עכשיו, עכשיו. הזמנתי כבר. חברים יקרים, אנחנו צריכים לסיים, אני מאחל לכולנו סוף שבוע רגוע. ונעים. אנחנו נהיה פה ביום ראשון. נתראה. חברים, להתראות.